בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועס. עבדים היינו לפרעוני הדיאטות, ועד שהשכל הישר והקשב שלנו לגוף והאהבה לעצמנו, כמו שאנחנו, לא יוציאונו משם ביד קשה ובזרוע נטויה ובאותות ובמופתים, ואם צריך גם בחמאה, אנחנו נמשיך לספר ביציאת הדיאטה החדשה, לסגוד למזונות על ולכהני מזון ורזון למיניהם, ולצרוך ולצרוך ולצרוח. אז די, הגיע הזמן לצאת מעבדות לחירות. אני סיגל בר שוברת דיאטות. גם. אני סיגל בר שוברת קירות, מאמנת אישית, מרצה, מלווה מקוצרי קיבה כמוני, ומשמרת ירידה ותיקה של 80 קילו, בלי מאמץ, בלי לעבוד בחומר ולבנים, בחירות. אני מאחלת לכולכם חג חירות שמח כל יום בשנה. תודה רבה.